היי בנות. אנחנו נראה לכם איך עושים לק ורוד. אני עדי, אנחנו נראה לכם איך עושים היום לק ורוד. אני ליאור. עם נקודות בצבע לבן. ואני אראה לכם, זה הצבע של הלק. רגע. זה לק של שיק. זה לק של שיק. הוא טיפה זוהר. מספר 219. הוא לא ימנע צלופים כזה, אני לא הכי אוהבת. הוא זוהר כזה. זה לק לבן, לק לבן, כן? של ג'ייד מספר לא ידוע. זה דבר כזה שתולים איתו את הלוח, דבר כזה. זה סוג של מנקד שאיתו נעשה את הנקודות. למי שיש מנקד אז שיעשה עם זה, למי שאין מנקד אז הוא פשוט יכול לאלתר עם עיפרון. אנחנו כבר שמנו ורוד ולבן. זה הלבן פה, זה הלבן וזה הוורוד, ושמנו כבר כי נשפך לנו עוד. אוקיי, אז אנחנו נראה לכם, לוקחים את הלק הוורוד, מרחנו אותו כבר על היד. אני אראה לכם איך אני אמרח על היד הזה. רגע, נתעלך. אוקיי, מרחתי על האצבע שלי, אוקיי? אחרי שמרחנו אתם לא חייבים לחכות שהלק יתייבש. אתם יכולים גם זה. אוקיי, יש לנו עוד אחד. אני אראה אותו על היד. אוקיי, בואו ניקח איתו את הלק הלבן. אוקיי, יש עליו לק לבן, אוקיי, וננקד. אנחנו כבר מצטערות. הלק כבר מתייבש. פשוט, אנחנו פשוט פה בבית של עדי. מה עדי? הלק התייבש. טוב, הלק קצת התייבש לנו, אז עושים עוד קצת. הלק. רק רציתי להראות לכם משהו. בינתיים. זה טלפון שלי. טלפון יפה. תראו, אנחנו מצלמות מאינטרנט. אנחנו לא נשים כל כך הרבה עדי. אבל זהו, נשים זהו. עשינו לו חצקנו אותו קצת. אז הנה. כולה בקרחנה לא רואים בהם. אוקיי. אני לא עושה כלום. אנחנו מנגדים בסגנון כמו פירמידה כזה. אבל פשוט אנחנו מקשקשים על כל האצבעות, פשוט אומר, אפשר גם לעשות את זה בעיניים עצומות, רק תיזהר לקרוא את היד. אוקיי. אפשר טיפונת לעשות אותם יותר גדולים, ולהוסיף עוד צבעים, אנחנו נוסיף הלק אדום. זה לא בדיוק אדום, זה יותר ורוד כהה. ואנחנו אליכם זה נראה כאילו זה אדום, אוקיי? אבל זה ורוד די כהה, זה ורוד... מספר 301. פונקציה של שיק. כן, אנחנו נשים, הנקודות היותר גדולות שעשינו בלבן, אנחנו נשים בפנים את הצבע הוורוד פוקסיה. יש לנו כמה זה לבן, אנחנו פשוט נשים בתוך הלבן. עכשיו זה פשוט ניסיון, אז אל תתייחסו. אפשר כמובן להוסיף, אני קודם כל אראה לכם איך זה נראה מבחוץ, שאני לא מוסיפה. זה קצת יותר כהה על האדום, אז בקושי יראו את זה. אנחנו עושים נקודות על הוורוד, אנחנו עושים נקודות די דקות. וזה ממש באמת כי זה ליד הלבן, וזה יכול... תנסו כמה שיותר לא לגוע עם הוורוד פוקסיה בלבן.
האמת שזה דווקא נראה כמו אדום, אבל זה ספייס כזה. זה יותר אתם ורוד לא ממש יודעות ממש איזה ממש יפה. ממש כן. אנחנו טיפונת נעלה. טיפונת. רגע, אתם לא תוכלו לראות את האדום, אבל זה כמו שצריך. זה מהמם. במציאות, אנחנו אם אתם נסתובב. תמצאו אותי ברחוב ואתם תראו את היד שלי, את האצבע הזאת, לא נראה לי שאני... אוקיי, אני אלך עם זה אולי ברחוב, לא תנסה. נראה לי. אבל היא תנסה לקרב את תנסה עוד. בדיוק. הנה, אפשר לראות. אם אתם יכולים לראות את הפוקסיה, זה מעולה. הנה. יש טיפונת המדמדם כזה פוקסיה. אנחנו מקוות מאוד שנהנתם לסרטון הזה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.